הנה משפחה מאושרת עם אבא, אמא, סבתא וילד חמוד שקוראים לו נועם. הילד עשה אמבטיה עם אמא, ולאמא הייתה בטן גדולה. ומה יש בבטן של אמא? האח הקטן של נועם. כשהתחילה לידה, סבא לקח את נועם לשושי ואת אמא וסבתא לבית החולים, כי אבא עבד במקסיקו. נראה עכשיו כמה תמונות בבית החולים. והנה נולד תינוק, שמו יונתן. הוא ארום והוא בוכה, כי רק עכשיו יצא לאוויר העולם. עכשיו נועם בא לבקר את אמא בבית החולים ולהכיר את האח שלו הקטן. אמא מחבקת את נועם וגם את יונתן, כי אמא אוהבת גם את נועם וגם את יונתן. ככה זה במשפחה. זהו סיפורה של הלידה של יונתן, האח הקטן של נועם. ככה המשפחה של נועם גדלה, ועכשיו הם שני אחים. בינתיים נועם ממשיך לשחק כדורסל, המשחק אהוב עליו. הוא מתאמן ומתאמן ומתאמן. כשיונתן, האח הקטן, יגדל, נועם ילמד אותו לשחק כדורסל, כי זה מאוד
כיף לשחק כדורסל עם האח שלך. אחר כך, בטח, ישחקו שניהם עם עוד הרבה ילדים, וזה עוד יותר כיף. זהו, סוף של סיפור הלידה. ביי ביי.